הדמעות יפשו עד היום. אין בכי על שום דבר. כשהמתחמה התחילה, הייתי כבר בגיל שש. הכניסו אותנו לגטו. פתאום היינו צריכים להצטמצם כמה וכמה משפחות בדירה אחת, ובקושי אפשר היה לחיות. ברחוב זה היה נורא. אתה רואה אנשים בלויים, רצים לחפש אוכל. היו גם כן מחלות, כל מיני טיפוס כדומה, ואנשים פשוט לא קיבלו טיפול רפואי, ונטו כמוזבובים. ואתה עובר מרחוב לרחוב, ואתה רואה עשרות כאלה שישנם. ימים הראשונים באמת אנחנו חלמנו על זה, אחרי זה לאט לאט התרגלנו, חשבנו רק על למחר, מה יהיה לאכול. הילדים ממש לא היה להם מה לעשות, וצעצועים גם כן לא היה לנו. עשינו את הצעצועים לבד. חרטנו בתוך עץ דמויות, ושפכנו בדיל רתוח לתוך הדמויות, יצאו לנו חיילים, בובות. בשנת 1942 הבריחו אותנו החוצה מהגטו. אבי החליט למסור אותי לאנשים לא יהודים, לידידה שהיא נקראת הלנה סטחוביץ'. והאישה הזו שמרה עליי כמו הבן שלה. אבי ברח לעיירה סקרניץ, והוא נכנס גם כן לפרטיזנים. שם הוא נרצח יחד עם 70 יהודים. אמא עד היום לא יודע איפה שהיא נעלמה. מה שנשאר לי, זה מה שעוד קיבלתי מהמילים האחרונות מאמי ואבי. אומר, ברגע שאתה תנצל יחיד מכל המשפחה, תראה לעשות משהו טוב לעם ישראל. ואני, בצורה כזו, כל הזמן חשבתי, איך אני אוכל לעזור לניצולי שואה? ניסיתי לעשות פה דבר שזה עוזר להמון אנשים. אנשים באים לשפוך את נפשם, אנשים בודדים שנשארו, אנחנו יושבים איתם ומשתדלים לפתור להם את הבעיות. תעלה המשואה. משמר יעבור לדום. משמר, דום.